שלום לכם. אנחנו כאן בשיחת בידוד, אני יורם יובל, וכאן מתארח איתנו היום ובימים הקרובים פרופ' יעקב גינדין, מומחה לגריאטריה, לרפואה פנימית, ואדם שייעץ, ואני חושב עדיין מייעץ, לממשלת סין. ואני רוצה לשאול אותך, אה, ועוד דבר נורא חשוב אני צריך להגיד, כן? פרופ' יעקב גינדין, כשהוא עוד היה דוקטור ואני הייתי סטודנט לרפואה, היה המתמחה שהיה, שאצלו למדתי במחלקה פנימית בבית חולים קפלן לפני שנתיים, נכון? אתמול זה היה. חודשיים. חודשיים, בדיוק, זהו, כן. אז המעט שאני יודע ברפואה פנימית, אני חושב שהרבה מזה, על זה אתה חתום. טוב, אז, אז באמת, זה בסדר שנקרא לך יעקב, נכון? בכיף, גם אז קראתי לך יעקב. בכיף. טוב, אז, אז יעקב, תגיד, מה אה, אתה יכול לספר לנו על ההתמודדות של סין עם הקורונה, וגם להגיד דברים על, על מה מכל הדברים שהם למדו יכול להיות רלוונטי לנו פה בארץ? אני חושב שאפשר לסכם את זה. שאלתי לא מזמן, לפני חודש וחצי, שפה התחלנו לטפס את מר יופונג, שהוא ב... בסין, בעיריית וואן, אחראי על הקשר. בוואן היא... עצמה. בוואן עצמה. כן, הוא... ואתה מכיר אותו. כן, כן, הוא מתוך העירייה. הוא מתוך העירייה, ובצוות שהיה בקשרי חוץ עם כל מיני יועצים. הייתי יועץ, לא ממש, יועץ חיצוני. אבל שאלתי אותו, מה הסוד? אני רוצה להעביר את זה פה לעם היושב בציון. והוא אמר לי, סגר, סגר, סגר. ואחר כך לעשות את כל הדברים האחרים שנדבר עליהם. ובעיקר להכין את התשתיות, שזה הם למדו יותר מאוחר, להכין את התשתיות להתפרצות של הצרכים הבלתי נסבלים בהנשמה ובטיפולים נמרצים, שבזה הם יתמודדו בצורה ללא תקדים. ללא תקדים. כן. ותגיד, כשאתה צריך להשוות, נגיד, את, את נושא הסגר אצלם ואצלנו, איך, איך, איך זה נראה? הסגר אצלהם היה מאוד דרמטי, מאוד דרמטי. הרבה יותר מאשר אצלהם. כן, אני רוצה להגיד, כל אחד שהיה בבית חולים מכיר, יש שתי דרכים להוריד פלסטר, נכון? דרך אחת זה להוריד את הפלסטר שערה-שערה, ודרך שנייה זה פשוט למשוך את הפלסטר מהכך. הם עשו את זה בבת אחת. אבל ככה צריך, אני עכשיו מדבר בתור פסיכיאטר. זו טעות. זו טעות גם מבחינת הניהול של האוכלוסייה וגם מבחינת בריאות נפשית לעשות את זה כמו שעשו אצלנו. זאת אומרת, לעשות את זה כל פעם קצת יותר גרוע, קצת יותר גרוע, קצת יותר גרוע, אנשים מצפים, ש... ובצדק, כן, שהולכות שה... להיות יותר גזירות. זה נכון גם מבחינת בריאות הציבור, וגם, חשוב להגיד, מבחינת הבריאות הנפשית, להטיל את הסגר בצורה המקסימלית. אנשים קצת בשוק, מתרגלים, ואז הה... הה... ההתנסות שלהם בהמשך זה שזה הולך ונעשה יותר ויותר קל. זאת אומרת, קשה בהתחלה, קל בסוף. ואצלנו עושים את זה בדיוק הפוך. אני חושב שאם היינו מתחילים, כמו שאתה אומר, עם הפלסטר, אולי לא היה קורה אסון בעדה החרדית. אני ליבי ליבי לעדה החרדית, לקורבנות שיהיו שם. Okay. ושיש. כן, אבל זה, זה מחדל, זה דבר נורא, נכון? מחדל זה עניין אחר, זה לוועדות החקירה. לא, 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 לא אחת, דבר, זה, זה, אבל... זה, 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 זה מחדל שהחריגו אותם, זה מחדל שלא אכפו את זה, נכון? תראה, אתה, זה... זה לא טוב, זה לא טוב, הם ישלמו על זה. מחדל זה כבר, אתה יודע, ברטרוספקט, ואף אחד לא ידע, ו... אפשר להגיד ל, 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 לטובת אלה שהיו צריכים לנווט, שהיו כאלה ימינה והיו כאלה שמאלה, מחמירים, בית הלל, בית שמאי, אבל... לא, אבל שנרחב שם סטנדרט אחר מאשר בכל שאר מדינת ישראל. אני חושב שהם ישלמו על זה, לצערי. כן, וחבל, וחבל כל כך. לצערי. הם ישלמו על התנהגותם, והם ישלמו, משלמים, על זה שלא עקפו עליהם סגר. כן. אני מבין. לצערי. תגיד, איזה עוד דברים אנחנו יכולים ללמוד מסין? הרי שם, בסין, מי שניהל את זה, או מי שהיה מעורב שם, זה לא רק רשויות הבריאות, אלא גם הצבא, נכון? הצבא, נכון. נכון, הצבא, אני לא רואה רשויות בריאות עוקפות דבר כזה. זה לא... הם יכולים להציב סטנדרטים, אבל לאכוף זה בממדים של אוכלוסייה שלמה, אז אני לא רואה אפשרות הגיונית אחרת חוץ מצבא. משטרה זה לא... אם היית צריך לייעץ פה בארץ, כמו שיצאת בסין, מה היית מציע לעשות עם הצבא? אני הייתי מציע קודם כל לגייס מילואים. את בני עד שלושים. אני חושב ששם יש אוכלוסייה שנצטרך אותה, הם יושבים בבתים. כן. הם לא עובדים. כן. והייתי הייתי מגייס גדנ"ע. כן. חשוב, הייתי חשוב. הייתי מפיל את הגדנ"ע. כן. חשוב רגע להסביר ולחדד את הנקודה הזאת אולי לצופים, שאנשים שהם צעירים הם לא בסכנה מהמחלה הזאת. וזה לא אומר שהם לא יהיו חולים, אבל הם לא ימותו. נכון להיום, המת הצעיר ביותר בעולם שיש לנו מקורונה זה 14. זאת אומרת, מתחת גיל בר מצווה, עכשיו כשיש לנו בעולם יותר מרבע מיליון חולים, עדיין מספר המתים מתחת לגיל 13 הוא אפס בדיוק. וגם מעל זה, כשאנחנו מגיעים עד גיל 30, ויעקב לא רוצה, כשזה מתקרב לגילנו זה מתחיל יותר רציני, אבל ודאי עד גיל 30, התמותה מהמחלה הזאת היא 0.00000000, עד שיש לך יותר סיכוי למות בתאונת דרכים בדרך שלך לעבודה מאשר מקורונה. אם אתה צעיר. ובדיוק את האוכלוסייה הזאת אפשר וצריך לגייס אה, כדי לעזור אה, בעבודה עם האוכלוסייה המבוגרת. אמת, ויתרה מזאת, אני הייתי אומר שאת הזקנים, תגן עליהם, תעשה סגר על הזקנים. תעשה סגר בצורה כזאת שלא יגיעו אליהם. באותו זמן כל האוכלוסייה תהיה חיובית ונבדיל. בואו נבדיל חיוביים מחולים. חיובי אינו חולה בהכרח. מיעוט החיוביים יהיו חולים. ואני רואה בעקומות, חולים, לא. הרוב הם חיוביים לבדיקה. הם לא חולים. ואני מציע להבדיל את זה כדי שייכנס לאנשים בראש. חיוביים לבדיקה, ויש המון שנמצאים מתחת לרדאר, כי לא בדקנו. אבל חיוביים לבדיקה, הסטטיסטיקות שלנו, זה רק מה שמתחת לפנס. כן. אלה שבדקנו, אלה שחולים, אלה שחולים קשה ונפטרים, לא עלינו. כן. אבל, אבל המסה של הציבור שכעת מחוסן, כי הוא עבר את זה. היא הולכת לא וגדלה. היא, היא הולכת וזה, וזה וגדלה. בסופו של יום זאת תהיה ההגנה. זה עוצר. כן רוצים שזה יקרה? חיסון זה העדר. זה העדר. כן. יש חיסון גם. העדר. וגם שפעת. בשפעת רגילה. יש לנו 60-70 חיוב... אחוז חיוביים לשפעת, <אח> מיותם <אח> לקום השפעת, אבל החיסון של כלל העדר הוא על ידי החיסון הכללי הזה שאתה מגלה את הנוגדנים. <אח> ודרך אגב, בעולם, בכמה מקומות, ואני יודע שגם בארץ הזמינו, את הבדיקות שנקראות IGG, אלה בודקות שזה שבודקות היה לך, שאתה סרופוזיטיבי. שאתה סרופוזיטיבי, כלומר, זה בודק... זאת אומרת בוד... שהמחלה הייתה, שהנגיף היה אצלך, פיתחת ברק... חסינות נגדו. IGG ג'י כן, זה נוגדנים. כן, כן. כן. שהנוכחות נוגדנים, לא IGM. IGM אם, זה... איי זה... זה... זה כרגע חריף. כן. נוגדני IGG אומרים, האיש הזה מחוסן, האיש הזה מחוסן, הוא עבר את זה, אני הייתי מוציא אותו לשוק, שיעבוד. כן. כן. ויהיו לנו יותר ויותר כאלה, זה חלק מהמהלך הטבעי והנכון. נכון, והממה... נכון. יש... יותר אבל... ויותר, אבל הם מתחת לרדאר. אבל אני רוצה שנעשה עכשיו זום אין לשאלות שאנחנו כל הזמן מקבלים מהבית. ברשותך, אני אעלה אותן פה ואני ו... ו... אשאל אותך, אוקיי? Okay? הנה, שאלה אמיתית. כל המשפחה מתקשרת דרך הווידאו באינטרנט, ואין לי את הידע הטכנולוגי. מה, מה נגיד לאנשים האלה, כן? Okay? <אח> טוב, קודם כל, אני חושב שהמשפחה צריכה להבין שסבתא, לא אין לה ידע טכנולוגי. אז המשפחה, זו אחריות המשפחה, לא להשאיר את הסבתא כן, מחוץ כן, לה, כן, לכנופיה. כן, כן. אני הייתי אומר שלא מאוחר מדי ללמוד. זאת אומרת, זה נכון. אני חושב שהחיים נכון. מלמדים אותנו דברים חדשים, ואני חושב שאחד הדברים הברוכים במגפה הזאת, שהיא מוציאה אותנו מהקיבעון המחשבתי. למשל, התרגלנו לעבוד עכשיו בשיחות זום, שלא היה לנו לפני חודש, לפחות לי לא היה. Uh, ואני חושב שאותו דבר, אין ברירה, כולנו נצטרך ללמוד ולהשתנות, ואף גיל הוא לא מאוחר מדי כדי ללמוד. אז מה תגיד לסבתא? את צודקת, נכון, עכשיו תלמדי. איך נלמד אותך? אם צריך, נבוא ונלמד אותך דרך החלון, נסביר לך מה לעשות, או נשב בחדר המדרגות ונגיד לך תעשי ככה או תעשי ככה, עד שתוכלי לעקוב אחרינו בצורה דיגיטלית. נכון? נכון צריך נכון. ללמוד. אבל חשוב לדעת שישראל היא המדינה עם אוריינות זקנים מחשבית הגבוהה, הגבוהה בעולם. בעולם. הגבוהה בעולם. וזה בזכות מרכזי היום והמועדוניות ותוכניות של הרווחה ותוכניות של אשל. אשל זה גוף שיש לו שלוש מאות מרכזים בארץ. ואשל לימד את הזקנים. בעודנו יושבים ועושים את הוואטסאפים בינינו, אשל לימד עשרות אלפי זקנים שיודעים להשתמש. מעולה, אז, מעולה. אז, אז, אז אפשר לספור. ללמוד, צריך ללמוד, תלמדי. לא okay. מאוחר. כן. Okay. עוד שאלה, אני חושב שזאת שאלה אולי יותר אליי, אבל אני ארצה לשמור גם מה אתה חושב. איך מתגברים על הפחד שמשהו יקרה לי? כן? אז, אז זאת שאלה על פחד, וזאת שאלה על נפש. אז התשובה, יש תשובה ארוכה וקצרה, והתשובה הקצרה, אולי הבוטה היא, רוב, אני לא יודע אם תשאל את השאלה, רוב הסיכויים שלא יקרה לך כלום. Okay? כי אנחנו מטבע הדברים שמים דגש על מספר החולים, okay? אבל אנחנו לא שמים דגש על מספר הלא חולים. Okay? והמחלה הזאת לא תפיל, אנשים שומעים מגפה, והם חושבים הדבר של קמי, או המוות השחור, כן? או אה, כמו שהבטיחו לנו ראשי מערכת הבריאות וראש הממשלה, השפעת אה, הספרדית של 1918-1920, זה לא מה שיהיה פה. איך אנחנו יודעים שזה לא מה שיהיה פה, בדיוק לפי מה שהיה בסין וכולי. אני לא רוצה לזלזל, כן? זאת אומרת, זו מחלה רצינית והיא מסוכנת בייחוד לאנשים שהם יותר זקנים ועם מחלות רקע, אבל רובנו הגדול נצא ממנה ככה, אוקיי? ואת זה צריך דבר ראשון לזכור. זאת אומרת, זה לא גזר דין מוות, רחוק מזה, זה גורם סיכון. כן? ששוב, אני לא יודע, אה, אה, מי ששאלה את השאלה, אה, אה, בת כמה את, האם יש לך מחלות רקע, ברור שאם את צעירה ובריאה, אז את יכולה לנשום לרווחה, לא תמות עם המחלה הזאת, נקודה. אה, ואם את מבוגרת יותר ויש לך מחלות רקע, אז צריך באמת להיזהר. החדשות הטובות הן שאם אנחנו נתנהל נכון, אנחנו יכולים לצמצם לבאמת תמותה אפסית את מספר האנשים שחס וחלילה לא ישרדו איתנו את המחלה הזאת. רובנו העצום, כן, לשרוד אותם בריאים ושלמים בלי שהיינו חולים בכלל, ועוד מספר מאוד גדול של אנשים שיהיו חולים, יסיימו אותם כשהם בריאים. תרשה לי להפנות את הזרקון דווקא לאלה שמפחידים אותה. אני חושב שיש פה מערכת הפחדה. כל מלחמה, אני זוכר, היה לנו נחמן שי והיו לנו אחרים שהרגיעו אותנו. פה יש מערכת יזומה, שאולי מכסתחת את עצמה. לא יודע, בשביל ועדת החקירה של עוד שנה, אבל מפחידה את הציבור. ואני חושב שזה תפקיד מכריע ואחריות של התקשורת, לבלום את ההפחדה, לא להפחיד. אני שמעתי הבוקר אומרים, הנה, אתם רואים באשדוד נער, איש, בן 25, 23, 23, 23. לא, לא להפחיד. יש מקרים, יש בעיות. לא לגלות הכול, לא לגלות הכול. קצת שיקול דעת בחשיפה ובהפחדה. היו כמה אירועי הפחדה לאומיים, שזה, שזה היה... <laughs> מסיבות, מסיבות עיתונאים שהפכו להיות מסיבות כובעים. ואני <כן> חושב שאתה אולי צריך לטפל בחלק ממשתתפי המסיבות האלו. כן. יותר <כן> <אתם> <כן> מאוחר, <כן> ולהבין <כן> למה הם היו צריכים להפחיד אותנו. כן. <כן> אני... לא שזה לא מפחיד, אבל לא יהיה להפחיד, לא להגזים. כן, אבל יש הבדל בין לקבל את תשומת הלב של אנשים לבין להפחיד אותם. אני חושב שההיגיון בזה היה של האנשים האלה, אני שם כרגע בצד את כל השיקולים הפוליטיים, שזה סיפור אחר, אבל באמת של, של אנשי מקצוע מתוך המערכת, ההיגיון שלהם היה שאם לא יפחידו אותנו, לא נציית להוראות. ואני חושב שיש פה זה בעיית מקסימום ומינימום, כן? מתי אתה מפחיד יותר מדי? כי אחת הבעיות, באמת, שכל ראשי מערכת הבריאות, מראש הממשלה, דרך שר הבריאות, דרך מנכ"ל משרד הבריאות, ודרך ס"ם מנכ"ל משרד הבריאות, אף אחד מהם הוא לא קלינאי. זה גם הרופא הראשון שבהם, זה סמנכ"ל משרד הבריאות, שהוא אפידמיולוג ואפידמיולוג מכונן, אה, אה, פרופ' גרוטו, אבל, אבל ההבנה אה, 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 של מה קורה לאנשים בודדים, את זה כל רופא משפחה יודע יותר טוב, וחבל באמת שאת השיקול הזה של לשמור על הבריאות הנפשית של האוכלוסייה על ידי זה שלא מפחידים אותה יותר מדי, זה לא נעשה, כן? אז שוב, איך מתגברים על הפחד שמשהו יקרה לי? אני אגיד עוד דבר, כן? תראי פחות טלוויזיה. תעשי לעצמך דיאטת חדשות, כן? כי זה לא עוזר, זה חוזר על עצמו בלופס, זה לא מלמד אותנו שום דבר חדש, וזה רק מפחיד יותר. וגם להתעסק במשהו, כן. לטייל בתוך הבית הסגור, כן. לעשות, לדבר בטלפון עם חברים, לא לשבת ולפחד, מניין תבוא לי הקורונה. לא. כן, לעשות כן. דברים, כן. להיות פעיל. כן. אז זה מביא אותי לשאלה הבאה, איך מפיגים את הבדידות כשאני כל הזמן לבד בבית. אני חושב שפה, אני אגיד, כן? נמצאים בקשר. הבעיה הגדולה עם המחלה הזאת מבחינה נפשית, זה שהיא מנתקת בדיוק את הדברים שבהם אנחנו מקבלים את רוב הכוח שלנו, את רוב האנרגיות שלנו. מהקשרים הבלתי אמצעיים עם אנשים שאנחנו אוהבים ואוהבים אותנו. והדבר הזה מנותק. נגיד תודה, כן, זה לא, זה לא כמו הדבר האמיתי, אבל נגיד תודה על האמצעים הווירטואליים, כן, משיחות טלפון, דרך שיחות וואטסאפ ושיחות סקייפ, נכון, וזום, שמקרבים אותנו מחדש, נכון? יש לך נכון. משהו להוסיף? אני פשוט חושב שצריכים לפלח את הנושא הזה לצעירים, לדור הסנדוויץ', שהוא בנטל עצום. אני חושב שלא מספיק שמים לב. לדור הסנדוויץ', ורוב האנשים פה באולפן הם מדור הסנדוויץ', ולזקנים. יש על דור הסנדוויץ' הזה, גם הילדים וגם ההורים, וגם הבעל או האישה שנכנסו לפאניקה, זה בלתי אפשרי. דור הסנדוויץ' הזה זה הדור של גילאי, בוא נקרא לזה, 40 עד 60, שנושאים את כל הנטל הזה, את כל האחריות על הכתפיים שלהם. אני הייתי נותן פילוח, בדידות, דאגו לזקנים, אבל הזקנים יודעים להשיג את עצמם. יש את הבדידות של לא לראות בן אדם. הילדים, יש להם, יש להם את מערכת החינוך שדואגת להם שלא, שלא... דאגו לדור הסנדוויץ'. שם היו אירועי הלב. <laughs> שם היו אירועי לחץ דם. זאת אומרת, הבעיה שלהם זה שם, לא חוסר מעש, אלא שזה הפחד, יותר מדי, שם הפחד מדי והסטרס, וה, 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 והנה המוסך שלי נסגר. הנה המסעדה שלי נסגרה. ממה אני אתקיים? הדאגה לעתיד. אז אני הייתי אומר למשרד האוצר, מהקורבנות שיהיו לנו באירועי <laughs> לב ומוח ולחץ דם, ושאר מרעים בישים, בדור הסנדוויץ', דאגו לכלכלה. לגיבוי, לילדים, משרד החינוך, לזקנים, אנחנו עושים פה את שלנו. כן. אז בואו, כדי, כי מאחר שנגמר לנו הזמן ואנחנו הולכים לסיים, אני רוצה לסיים במשהו אופטימי, ואני רוצה להזכיר גם לדור הסנדוויץ', גם לזקנים וגם לצעירים, גבירותיי ורבותיי, זה יעבור. אחד הדברים שמאפיינים מצבי חרדה זה שיש להם רק מקום אחד, וזה כאן, ורק זמן אחד, וזה עכשיו. ואחד הדברים החשובים שנעשה זה לעשות זום אאוט ולהסתכל קדימה. למשל, לתכנן את חופשת הקיץ. אנחנו לא יכולים פה להבטיח לכם שזה ייגמר מיד אחרי פסח או מיד אחרי יום עצמות. אני חושב שאנחנו במידה די גדולה של ודאות יכולים להגיד לכם, עד החופש הגדול כבר נוכל לטוס, נוכל לנסוע, תשבו עם סבתא, תתכננו איתה את חופשת הקיץ. Okay? זה, זה, זה דבר שכולנו יכולים לעשות, ואנחנו עוד נטוס לחוץ לארץ, זה לא, זה לא נגמר. טוב, אני רוצה אה, עכשיו להודות לך, אה, פרופ' יעקב גינדין, מומחה לגריאטריה ולרפואה פנימית, להודות לכם ולכן שהייתם איתנו כאן בשיחת בידוד, ואנחנו נחזור אליכם מחר, להתראות.